כולנו בעידן הזה, אנשי מחשבים והעיניים שלנו מתעיפות ומותשות וכואבות, אנחנו רוצים גם לשפר את הראייה. אז תראו, יש פה תרגיל מה זה נחמד, ממש משחק עליז ושמח. אני לוקחת קרטונית עם שתי פיסות דבק, מפרידה את שתי העיניים שלי, ולוקחת כדור, ובאמצע היום כזה אתם יכולים לשפר את הראייה שלכם. פשוט לקחת כדור ולשחק עם הכדור מצד אל צד, וזה עושה דבר נפלא. גם אני עובדת על שתי העיניים שלי ביחד, על איזון בין שתי העיניים, ואז יותר קל לי לשבת על המחשב. ושימו להם, אני גם עובדת כרגע על שרירי העיניים. אתם מכירים את התרגילים האלה, שאנשים מניעים את העיניים שלי ימינה ושמאלה, למעלה ולמטה, וכואבות העיניים רק מהמתיחות האלה. אז המשחק הזה פשוט בלי מתיחה, בלי כאבים, בעליזות, בשמחה, בריצה, עליזה, פשוט לשפר תוך כדי זה את הראייה של שתי העיניים ביחד, ואת התחושה הנהדרת ואת הרעננות בעיניים. אז התרגיל הזה נלקח מהספר הזה של מאיר שניידר, הספר נקרא מאיר עיניים, ואני מטפלת בשיטת מאיר שניידר, אני מעבירה בדיוק את התרגילים האלה בקבוצת התרגול שלי, ולמי שרוצה להצטרף לקבוצת התרגול מוזמן אל המרכז לשיפור הראייה, אבל אתם מוזמנים גם לקנות את הספר הזה של הוצאת פוקוס הנהדרת, שנותנת לנו מידע על בריאות, על איך ליצור טרנספורמציה בחיים שלנו, איך לשנות את מצב הבריאות שלנו, את התזונה שלנו, את התנועה שלנו ואת הראייה שלנו. אז מאיר שניידר נולד עיוור, היום הוא כותב, קורא ונוהג בארצות הברית, ומוזמנים לקנות את הספר. יאללה, להתראות.